שלום, אני ניטאי וברוכים הבאים למשחק ששמו You Have 10 Seconds. זה משחק שיש לך 10 שניות לעבור כל שלב. מצאתי את הסטים גרין לייט והוא נראה לי די מגניב, אז כאילו, כן, חשבתי לנסות אותו. לא העליתי סרטון הרבה זמן. פעם האחרונה שצילמתי סרטון לבד זה היה במשחק הקודם ששיחקתי, שזה היה Escape the Game. צילמנו קצת קרי סופרפק, אני ודוד מאז. הפרק האחרון לא עלה בגלל שדוד לא ערך אותו עדיין, אני לא יודע למה, אבל אני מקווה שהוא יעלה בהקדם. בכל אופן, זה התפריט הראשי של המשחק. זה כאילו, הוא ממש ממש פשוט, יש פה אודיו ורזולושן וזהו. אז כאילו, מתחילים אני מניח, ואני צריך לקלוט את הלחצנים בעצמי. אוקיי, זה ימין, אז זה פשוט עם החצים. אוקיי, נייס. או, אחלה מוזיקה. אוקיי, זה לא נראה מסובך בינתיים. מה אלה עושים? כלום. או, יש לי דיימר למעלה. אוקיי, לא שמתי לב אליו. אוקיי, אוקיי. נראה די פשוט בינתיים. ניסיתי לצלם את זה עוד כאילו קודם ואז קלטתי שאם אני לוחץ אסקייפ זה סוגר את המשחק. אז נמחקה ההקלטה. זה היה מצחיק. מה? לא, לא, לא. אוקיי, זה הפוך. זה הגרפיטציה הפוכה פה. שיט! לא, אוקיי, זה לא מההתחלה. נייס. לא, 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 אני לא אספיק, אני לא אספיק, אני לא אספיק, אני לא אספיק. אוקיי, אוקיי. איך עושים את זה? יש דאבל ג'אמפ? אין דאבל ג'אמפ. איך עושים את זה? או, הצלחתי! אוי, לא הספקתי אבל. אוי, לא, אם אני לא מספיק תוך 10 שניות אני מת. לא, פשוט יש לי שני חיים. אוקיי, הבנתי. רגע, אם אני נפגע מקוצים או משהו אז אני... אז יורד לי חיים כאילו? כן, אני חושב שניסלתי פעמיים מקוצים. ולא... אולי שלוש חיים. וכאילו יש לך חיים שהם אפס. וואו. טוב, נראה לאיזה שלב אני אגיע. יש פה 40 שלבים לדעתי. די פסיכי. אוקיי. לא. יש, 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 יש. אוקיי, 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 אוקיי. אוו. נייס. וואו. לא, לא, פאק. אוקיי, לפגוע בקוצים לא מוריד לי חיים. אז רק לא להגיע בזמן. אוקיי, נייס, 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 אנחנו מתקדמים, מה זה? דאבל ג'אמפ, קול. זה נשאר? סיימנו את אריה 1, אוקיי. צריך להפוך את זה לאתגר או משהו, לעשות כאילו כל פעם שאני ניסה לעשות משהו. חבל שלא חשבתי על זה. תכתבו בתגובות, אולי אני אעשה את זה עוד פעם אם אני לא אצליח ואז כזה יהיה לי אתגר. זה משחק מגניב לעשות לו אתגר. וואו, רגע, מה? וואו, וואו. אוקיי, אסור לגעת בזה. לא. נו, באמת. אוי, לא, ניסלתי, פאק. רגע. אוקיי, שוב, שוב. למה שם זה פוסל? למה פה זה פוסל אותי? טוב, חוקים שלהם. פאק. יש, אוקיי. אוקיי, יש לי חיים אחד עכשיו. אז הקוצים כן מורידים חיים. מעניין מה זה היה קודם אז. לא, פאק. נו, באמת. יש, אוקיי. אוקיי. נייס, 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 יש! וואה, אנחנו משתפרים, משתפרים. יש פה... יש פה מגמת שיפור. לא! אסור להיפסל בדברים מטומטמים, חייב לנצל את הפסילות שלי. לא! אוקיי, זה ניסיון אחרון. לא! אוי, זה כזה פרסטרייטינג. כן, אני אומר פרסטרייטינג, במקום מתסכל, כי... כן, אני מתנסה, ככה אני. פרסטרייטינג. פאק! אבל למה? כי זה משגר אותי לקוצים למטה. עכשיו אני מבין. אוקיי, לא שמתי לב לזה קודם. הכל קרה מהר מדי קודם. אוקיי, אוקיי. בום בום, אוקיי. עכשיו אנחנו עושים את זה הרבה יותר טוב.
נו, אבל זה שלב כזה מעצבן. נו, הו, הו. יש! אוקיי, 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 להיזהר, להיזהר. יש לי 10 שניות להיזהר. אין לי זמן להיזהר. נו! אוקיי. יש לי חיים אחרונים. אני חייב לאסוף עוד חיים. זו לא הסיטואציה היחידה בחיים שלי שאני צריך למצוא חיים. אני מת. אוקיי, אוקיי, אנחנו הגענו לפה עם שני חיים בינתיים, זה סבבה. אנחנו בסדר, אנחנו בסדר. אנחנו לא במצב רע בכלל. יש, אוקיי. פאק. לא יכול. בוא ננסה. לא! נו! די, אסור לפשל פה. לא כאן. תפשל אחר כך, לא פה. יופי. תביא לי עוד חיים, אני צריך עוד חיים. אני ממש צריך עוד חיים. נו! יש! אוקיי. זה? Swim underwater. אוקיי, נייס. יש! אוקיי, אוקיי, אריה 3. אנחנו יכולים לסיים את המשחק היום. נו כבר! יופי, אוקיי. אני אוהב את המוזיקה פה. יש פה חיים! אוי ש... רגע, אני כאילו לא... יש פה קוצים למטה. הבנתי. נו, אני ממש רוצה את החיים האלה. פאק, יש לי אפס. לא תהיה לי איזה... אני כאילו כל הזמן משיג את החיים האחרונים שלי ואז לוקח אותם חזרה. צריך להיות מאוד מהיר, זה מלכודת פשוט החיים האלה, זה ממש מלכודת. לא הייתי צריך להיכנס לזה בכלל. אני לא לוקח אותם בפעם הבאה. אני אסתדר עם שניים. לא רוצה לעבור לאפס. אוקיי. לא! לא! רגישות. וואו, זה שלב מעצבן. יש! יש! אוקיי. וואט? מה קורה כאן? לא! זה הפוך עוד פעם גרביטציה. לקח לי זמן להבין את זה. נו, באמת. לא, אוקיי, פה לא לפשל. אלק, כן, יופי. נו! למה אני תמיד נשאר פה עם אפס חיים? די! לא רוצה. יש! אוקיי, לא נסתלתי. אוקיי, פה גרביטציה הפוכה, אז נותנים קפיצה אחת. קפיצה אחת. שתי קפיצות. ואז כאן שתי קפיצות, ואז... לא, שיט, חזרתי להתחלה. קפיצה אחת. שתי קפיצות. לא! די! קפיצה אחת, שתי קפיצות, לא, קפיצה אחת, לא! די, פישלתי הפעם בגלל זמן. אני לא יכול לקבל הארכת זמן בגלל הבעיות הנפשיות שיש לי. אוקיי. לא נסתכל על הטיימר, מה קרה? די. לא! די! אני חייב לסיים את זה היום. אני חייב לסיים את זה היום. זה הפך לאתגר עכשיו, challenge accepted, נסיים את זה היום. בום. אוקיי. צד שני, ולמעלה. יש, אוקיי, הגענו פה עם שני חיים בזבז. שלוש כאילו. לא! די! יש! אוקיי, מה יש פה? אוקיי. יש לי עוד חיים פה. נייס.
איך אני אמור להספיק לעשות את זה ב-10 שניות? What the fuck? לא, לא הספקתי לקחת את החיים. ואני מת. אה, לא, אני לא מת עדיין. אוקיי, אני הייתי קרוב ללמות. לא! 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 אוקיי, בום! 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 First try, bitches! זה היה נשמע יותר מגניב בראש שלי. בטח השוויתי ממש מוקה כשאמרתי ביצ'ז. שוב לא לקחתי לחיים האלה. טוב. לא! די! לא! די, למה אני מבזבז הכל על הפאקינג קוצים האלה, יואו! נו. אוקיי. בזהירות, בזהירות, בזהירות! אוקיי, נייס. נייס אנד איזי, נייס אנד איזי. נו, יש! אוקיי, הספקתי. מה קורה פה עכשיו? אוקיי. יפה. יש! אוקיי, אוקיי, אוקיי. איפה? מה זה? מה זה? מגנט, דאון, בי טו יוז, בי טו יוז. אני לוחץ בי! דאון, אוקיי, ארוך. צריך להיות ארוך פשוט. נייס. אוקיי, סיימנו את 3. עכשיו אתה צריך את 4 וסיימנו, סיימנו הכל. או, מוזיקה. דיים. דאון, דאון. אולי בי בקונטרולר? אולי אפשר לשחק בזה עם קונטרולר. אוי, חבל שלא הוצאתי את הקונטרולר שלי. לא נורא. אני חושב שאם חצים זה יותר נוח, אבל קונטרולר עושה פחות רעש. אוי, נפסלתי, שיט. מה אני צריך לעשות אחרי שאני משתגר? למעלה ישר, מיד. אבל הייתי מיד למעלה, מה הוא רוצה? אני לוחץ למעלה אבל! אולי אני צריך לחוץ בי. אני לא רואה פה מגנטים, אבל אני יכול לנסה לחוץ למטה. נו! איך זה אפשרי? זה לא אפשרי. וואט? אני נמשך פה למעלה משום מה, אני כאילו עובר גרביטציה שם. רגע, היא משתנה או ש... אני לא מבין מה קורה אבל... אני לא מצליח להבין מה קורה לי כאן. אני כאילו, יש לי פה אלפי ניסיונות כי אני פשוט לוקח את החיים ומת. אבל אני עדיין לא מבין מה קורה. אוקיי, סבבה. אני יכול לקפוץ. אני פשוט לוקח את החיים וקופץ. לא, לא פה קופץ. לא! לא, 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 בזבזתי חיים עכשיו, בזבזתי חיים. נו! עברתי, נייס. אוקיי. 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 וואט? אוקיי. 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 נו באמת. לוקח לי זמן כאילו להימשך למגנטים, זה לא מיידי. אוקיי, טוב, אוקיי. אנחנו מתקדמים יפה, אנחנו מתקדמים. Fuck my life. פה נכשלתי פעם קודם? לא, בקודם, אחד אחר כך נכשלתי, לדעתי. אוקיי. Nice and easy עכשיו, nice and easy. מה? לא! מה קורה פה? פאק. אני עדיין לא מבין מתי הגרביטציה משתנה. עדיין לא קלטתי את זה. אולי כשהפורטל הוא בצבע אחר. וואו. מה? מה? למה? מה? מה זה? מה זה? וואט? מה קורה? וואו, אוקיי, פאק, אוקיי, ריכוז. ריכוז, שפאק. די, נו, הייתי בשלב האחרון, אני חושב.
יש לי עכשיו חיים אחד לשלב שלך. אוי לא. וואו, לא, זה מסובך, מסובך, ואני לא אוהב את זה, וכאן הסרטון מסתיים, לא רוצה את השלב האחרון הזה, לא רוצה, אני רוצה לסיים בשיא, השיא היה אחלה, הכל היה מעולה עד עכשיו, ואני לא רוצה להרוס את זה, אז תודה שפאקינג צפיתם, אז תודה שצפיתם, ותשאירו לייק או משהו, לא יודע, מה שאתם רוצים, תעשו מה שאתם רוצים, אוקיי? תעשו את זה.